אז קיבלנו את הביטויים שמתארים את מיקום הגוף, מהירות הגוף ותאוצת הגוף כתלות בזמן עבור מסה מחוברת לקוויץ ומבצעת תנועה הרמונית. הביטויים תלויים ב-A וב-Phi, שני קבועים שהם נקבעים על ידי תנאי ההתחלה. אומגה, שנמצאת בכל אחד מהביטויים, היא שורש של K חלקי M, כלומר קבוע הקוויץ לחלק למסה. בדוגמה הבאה נבין איך משתמשים בביטויים האלו כאשר נתונים לנו תנאי התחלה ספציפיים. נסתכל על הדוגמה הבאה. מסה שהגודל שלה 4 קילוגרם מחוברת לקפיץ, קבוע הקפיץ 100 ניוטון לחלק למטר, ונמתחת למרחק של 2 מטרים ונעזבת. המטרה שלנו למצוא את הביטוי למיקום, מהירות ותאוצה כתלות בזמן. אז בואו נדבר על זה רגע. אם לקחנו מסה, מתחנו אותה כאשר היא מחוברת לקפיץ למרחק של 2 מטר, אנחנו כבר יודעים. המסה תחזור בחזרה לנקודה 0, תנוע לצד השני למרחק של 2 מטרים, כלומר תגיע לנקודה x שווה למינוס 2, ותבצע כל הזמן תנודות בין פלוס מינוס 2. בנקודת ה-0 המהירות תהיה מקסימלית, בקצוות המהירות תהיה 0, היות וכל פעם בקצוות היא תשנה את הכיוון שלה ממהירות חיובית למהירות שלילית, או ממהירות שלילית למהירות חיובית. ועכשיו נשתמש באופן מסודר בנוסחאות שלנו. ראשית נחשב את אומגה. אומגה שווה לשורש של K חלקי M. במקרה שלנו שווה ל-100 לחלק ל-4, שווה לשורש 25, זה 5. יחידות של אומגה הם 1 חלקי שנייה. תנאי ההתחלה בבעיה שלנו הם המיקום של הגוף בזמן t שווה ל-0, שהוא שווה ל-2 מטרים, והמהירות של הגוף בזמן t שווה ל-0, שהיא שווה פשוט ל-0, היות והמסה שלנו נעזבת כאשר היא נמצאת בנקודה x שווה ל-2 מטרים. את תנאי ההתחלה נציב בביטויים, כאשר בתוך הביטוי במקום t נציב 0. כך נוכל למצוא את a ואת phi. נראה. x ב-t שווה ל-0, אם אנחנו מציבים 0 ב-t בביטוי, נקבל a קוסינוס של phi. אבל אנחנו כבר יודעים שבמקרה שלנו x ב-t שווה ל-0 שווה ל-2. כלומר, הדבר הזה שווה בעצם ל-2. v ב-0 שווה למינוס אומגה כפול a כפול סינוס phi. מינוס אומגה כפול a כפול סינוס phi. אלא שבמקרה שלנו אנחנו יודעים שהמהירות ב-t שווה ל-0 היא שווה ל-0. נסתכל על המשוואה השנייה. מינוס אומגה כפול a כפול סינוס phi שווה ל-0. אומגה אנחנו כבר יודעים שהוא שווה ל-5. הוא אם כך לא שווה ל-0, ניתן לצמצם אותו. a לא יכול להיות שווה ל-0. אם הוא שווה ל-0, גם השורה הראשונה הייתה צריכה להתאפס ואנחנו רואים שהיא שווה ל-2. אם כך, בהכרח סינוס phi שווה ל-0. סינוס של מה שווה ל-0? סינוס של 0. נוכל להסיק מכאן ש-phi שווה ל-0. זה יקיים את המשוואה. סינוס של 0 שווה ל-0. אם phi שווה ל-0, קיבלנו a קוסינוס 0 שווה ל-2. כלומר, מכאן נסיק ש-a חייב להיות שווה ל-2, היות וקוסינוס של 0 הוא 1. אז מצאנו אם כך את phi ומצאנו את a. את אומגה ידענו קודם, ועכשיו נוכל לכתוב את הביטויים ל-x כפונקציה של t, v כפונקציה של t ו-a כפונקציה של t, נכונים עבור המקרה הספציפי שלנו. x כפונקציה של t אם כך, הוא a ששווה ל-2 קוסינוס של 5t ועוד 0, כלומר 2 קוסינוס 5t, v כפונקציה של t שווה למינוס אומגה כפול a, כלומר מינוס 5 כפול 2 מינוס 10 סינוס של 5t, ו-a כפונקציה של t שווה למינוס אומגה בריבוע, אומגה שווה ל-5, אומגה בריבוע זה 25, a זה 2, זה ביחד 50 עם המינוס, מינוס 50, כפול קוסינוס של 5t. נוכל כמובן לצייר את הפונקציות האלו. נסתכל על x כפונקציה של t. היות ואין לנו כאן פאזה, כלומר היות וקיבלנו ש-phi שווה ל-0, יהיה מאוד קל לצייר את שלושת הפונקציות.
x כפונקציה של t נע בין פלוס 2 למינוס 2, כלומר האמפליטודה היא 2. זמן המחזור הוא 2 פאי חלקי אומגה, כלומר 2 פאי חלקי 5. ובעצם יש לנו כאן פונקציית קוסינוס, כך שאנחנו נקבל דבר כזה. כאשר האמפליטודה היא ב-2, הערך המינימלי של הפונקציה הוא מינוס 2, והפונקציה חוזרת על עצמה כאשר t שווה ל-2 פאי חלקי 5. אם נרצה להסתכל על המהירות, v כפונקציה של t, יש לנו כאן פונקציה שהיא מינוס סינוס. כלומר, היא תתחיל מ-0 ותרד למטה במקום לעלות למעלה, כאשר האמפליטודה היא 10. בעצם הערכים הם 10 ומינוס 10. זמן המחזור הוא בדיוק אותו זמן מחזור, 2 פאי חלקי 5. אם נסתכל על התאוצה, a כפונקציה של t, כאן יש לנו קוסינוס, רק עם מינוס, ואמפליטודה של 50. קוסינוס בדרך כלל מתחיל מלמעלה ויורד למטה. אם אנחנו מדברים על מינוס קוסינוס, הוא יתחיל מלמטה. הערך הוא מינוס 50, הערך המקסימלי הוא 50, וגם כאן זמן המחזור יהיה שווה ל-2 פאי חלקי 5. אם נסתכל שוב על הפונקציה של x, נוכל להסתכל שעל כל 4 החלקים בתוך זמן המחזור הראשון, נראה את הקשר בין x לבין v. בחלק הראשון, אנחנו רואים שהמהירות של הגוף הולכת ופוחתת, כי אם אנחנו נסתכל על המשיק, השיפוע שלו הולך ונהיה יותר ויותר חד, כלומר הולכת ונהיית יותר ויותר שלילית. גם כאן כאשר נסתכל על החלק הראשון, בגרף של v, אנחנו רואים מהירות שלילית שהולכת וגדלה, כלומר יש לנו שלילי שהולך ונהיה יותר ויותר שלילי. כאשר נעבור לחלק השני, עד ההגעה לנקודה מינוס 2, אנחנו מקבלים עדיין שיפוע שלילי, כלומר מהירות שלילית, אבל המהירות השלילית הולכת וקטנה, עד שהיא הופכת להיות מהירות 0. אנחנו רואים כאן שהמהירות היא עדיין שלילית, אבל המהירות הולכת ועולה. בחלק השלישי לעומת זאת, אנחנו כבר רואים מהירות שהולכת וגדלה באופן חיובי. אנחנו שמים לב שהשיפוע הוא חיובי, השיפוע של המשיק לפונקציה הוא חיובי, והערכים הולכים ועולים. מתאים לגרף של המהירות שהוא חיובי הולך ועולה. ולאחר מכן אנחנו מקבלים שיפוע שהוא אמנם חיובי, אבל חיובי הולך וקטן. מה שקיבלנו כאן, מהירות שהיא מהירות חיובית הולכת וקטנה. עד מתי? עד שאנחנו מקבלים שיפוע 0, מה ששייך למהירות 0. באותה מידה נוכל לקשר בין הגרף של המהירות לגרף של התאוצה. מה שמקיים את הקשר בין x נגזרת שלו היא v ונגזרת של v היא בסך הכל a.